גלגל רגליים נוסף נקרא לנצ'ים או מכרעים בעברית, וזה תרגיל מצוין גם כן לכל שרירי הרגליים והישבן. רגל קדימה, רגל אחורה, אני אעשה את זה אולי פה, רגל קדימה, רגל אחורה. גם פה החוקים עם הברכיים שלא יעברו את קצות האצבעות תקפים, וזה מאוד מאוד חשוב. התרגיל עצמו הוא בעצם ירידה למטה ועלייה. זה נראה ככה, ואחרי זה אנחנו גם נשים את הדגש על כל מיני דברים. אני יורד למטה ועולה. יורד ועולה. סיימתי רגל אחת, אני אחליף רגל, ושוב, ירידה ועלייה. דגשים, ברך קדמית לא עוברת את קצות האצבעות. מאוד מאוד חשוב. על מנת שזה יעשה בצורה הנכונה ביותר, את הירידה למטה אני מתחיל במחשבה לרגל האחורית. כלומר, אותה אני ארצה לכופף. את הרגל הקדמית אני לא רוצה לכופף. היא תתכופף מאליה, וזה מאוד מאוד חשוב. מה שאני עושה, אני ממש חושב על איך לכופף את האחורית. ואני מתחיל לכופף אותה, אם תסתכל ממש, היא זו שמתכופפת ראשונה. הברך האחורית היא זו שמתכופפת, ובגללה תתכופף גם הקדמית. אוקיי? אם הייתי מתחיל עם הברך הזאת, מה שהיה קורה, הייתי הולך קדימה. אוקיי? וזה חשוב. להוריד. מה שקורה לאגן, אם תסתכל, האגן מקבל סוג של הטיה פנימה. קשה מאוד לא להטות אותו, אפשר, אבל זה הרבה הרבה יותר קשה. בתור התחלה, אפשר טיפה להכניס את האגן פנימה. אחרי זה כשנהיה קל יותר, משאירים אותו ישר ויורדים למטה. זה הרעיון. פשוט יורדים למטה. לא חייבים לגעת. בסדר? שוב, טווחי תנועה. אפשר בהתחלה לעשות שלושת רבעי תנועה. לא צריך עד למטה. אפשר את זה. אחת, שתיים. הגוף ילמד את עצמו, וכשהוא יתחזק עם הזמן, לבד יהיה לו קל לרדת עד למטה. לא יראו, את לא תרגישי שזה משהו שצריך ללמוד אותו. הוא ידע לעשות את זה לבד. אוקיי? זה מאוד מאוד חשוב. סיימנו רגל אחת, משחררים טיפה, ועוברים לרגל שנייה. שוב, דרגות קושי ביציבה של התרגיל. בעיקרון, הרוחב בין הרגל הקדמית לרגל האחורית צריך להיות בערך רוחב אגן. זאת אומרת שאם אני אישר את הרגליים, זה פחות או יותר הרוחב. אני נעמד, לוקח רגל אחורה בקו ישר, זה הרוחב המומלץ. אבל במידה ויש חוסר יציבות, אני אקח את הרגל האחורית ויפתח אותה קצת. אוקיי, אני בכוונה מקצין. ואם תסתכל עכשיו על המפתח פה, יש פה בסיס הרבה הרבה יותר גדול. המשולש שנוצר פה הוא הרבה יותר גדול מאשר המשולש הזה. ואז אתה תהיה הרבה יותר יציב, בסדר? זה יכול להגיע למצב שזה מקשה על הירידה, כי פתחתי מדי. קשה לי, אז אני אצטרך לסובב עוד יותר את האגן. לכן צריך למצוא את האיזון בין היציבות שלי לעזרה שאני רוצה לקבל מהפתיחה של הרגליים. רוחב אולי טיפה יותר כבר משנה את ההבדל ביציבות, וזה מאוד משנה. שוב, מפה אחת, שתיים, ברגע שהסתדרתי, מבט קדימה. אם אני רוצה, אני יכול לשלב גם כן פה את המקל, זה נהדר. אפשר לשים עליו גם כן משקוליות אחרי זה, בסדר? זה אחלה, באמת. ושוב פעם, יורד. מאוד כיף. לא, זה מעייף, תרגילי רגליים מאוד מעייפים, מאוד מעייפים. לכן מומלץ לעשות דקה, דקה וחצי הפסקה בין סט לסט, על מנת שהגוף יחזיר לעצמו את האנרגיה ויוכל להשלים את התרגיל, או לפחות לשאוף להשלים את התרגיל. בסדר? סיימנו.